אז רומי, מה שאני אציג היום, כמה נושאים. אחד זה טנגו, התחום של Customer Success, תחום של ניהול הלקוחות בעצם בכל מחזור החיים שלהם, ולא רק במכירה. את הארכיטקטורה שלנו, שבה הדאטה נכנס מהלקוחות, זורם עובר עיבוד ומוצק בסוף בדשבורד. ואת החלקים העיקריים בארכיטקטורה, שזה Spark, זה framework לעיבוד דאטה, ולואיג'י, שזה החלק שמתזמן את הדאטה פייפליין ומחבר את כל החלקים. ובסוף אני אציג איך אנחנו משתמשים בזה אצלנו. אז כמו ההצלחה של הלקוחות שלכם היא ההצלחה שלכם, אם יש לכם עוד. בלקוחות אתם רוצים שהם יצליחו, ידעו איך להשתמש במוצר, יצליחו, ייהנו וישתמשו יותר, וכל שהם יצליחו יותר, אתם יצליחו. טוב, הימים שבהם מוצר נמכר ובכך הכל הסתיים, נגמרו. עכשיו, לקוח נרשם, הוא יכול להירשם לטרייל, לווב, להתנסות, ואחרי שהוא התנסה הוא יעזור. הוא יכול גם להתחיל להשתמש במוצר ואחר כך לעזור. הוא יכול להשתמש קבוע במוצר ופתאום להתייאש או שחסר פיצ'ר שהוא צריך וגם לעזור. אבל אתם רוצים שהוא ימשיך להשתמש, שהוא ייהנה, שהוא לא יפספס יכולות שיש במוצר שלכם, כי כן פיתחתם אותם, כן השקעתם בהם, אבל הוא פשוט לא ידע איך להגיע. ובסופו של דבר גם למכור לו עוד יכולות ששניכם תהנו מזה, כי הוא ישלם יותר כסף אתם תיתנו לו את כל היכולות שאתה. ובעצם טנגו מלווה לקוחות בכל המסע הזה. עכשיו, מה טנגו מספקת? מספקת פלטפורמה לאנליטיקס לחברות SaaS. חברות SaaS, מה שמאפיין אותן זה חלק שמוצר בדרך כלל יש לו ממשק וובי, כוח עושה איזשהם פעולות, וגם מאוד סקיילבל. יכולים להיות 10 לקוחות ופתאום יכולים להיות 1,000 ומיליון. המערכת צריכה לנהל את כולם. עכשיו, כשיש מאות אלפי לקוחות, לא תמיד יודעים מה הסטטוס לכולם, ודאי אי אפשר להקצות בן אדם שיטפל בכל לקוח. וצריך להבין לאיזה לקוח צריך להתייחס. אז אם נתנו מאפשרת מבט על המצב של הלקוחות, כל לקוח באיזה מהשלבים הוא נמצא, אם הוא כרגע מתנסה, האם הוא נכנס, באיזה פיצ'ר הוא משתמש, באיזה פיצ'ר הוא ניסה להשתמש, מתאכזב, האם הוא עומד לעזוב, לעשות לגלות שהוא התאכזב לפני שהוא החליט שהוא התאכזב ועוזב, ונכנס לפיצ'ר חדש, לראות איך הפיצ'ר הזה נכנס, למנוע מהלקוח לעזוב, אם שומרים מהלקוח מרוצה אז הוא לא יעזוב, להגדיל את מכירת הפיצ'ר החדשים, כי אם יש פיצ'ר שהלקוח יכול להשתמש בו והוא עוד לא יודע שהוא יכול להשתמש בו, אתם אומרים לו, אוקיי, הנה דפוס השימוש שלך מוביל אותך לשם, אפשר להציע לו את זה, הוא מאוד ישמח. אפשר לעקוב אחרי שימוש בכל אחד מהפיצ'רים, גם ברמה של פיצ'ר, ברמה של מודול, כמה ומי נכנס לאן. אפשר לכל לקוח להגדיר מדד בריאות. מדד בריאות אדום, צהוב, ירוק. אדום זה אומר שלקוח מצב לא טוב, אולי הוא רוצה לעזוב, אולי הוא לא, אולי הוא לא מוצא. צהוב שהוא בסכנת עזיבה, וירוק שהכל טוב בסדר. וגם לקוחות שנכנסים בסאס יכולים להירשם לאתר לבד, לעזור, לשפר את אחוז הלקוחות שעושים קונברז'ן, טרייל, אני בעצם על הלקוחות הסופיים, לקוחות פרטיים, לקוחות עסקיים, לקוחות שעוקבים אחריהם, אחרי שימוש. אז זה יכול
עוד כל הכוח, זאת אומרת, אם יש לך חברת סאס, אז יש לך הרבה לקוחות שחושים. שללקוחות האלה יש משתמשים. הלקוחות האלה זה חברות, ובתוך הלקוחות יש הרבה אנשים שפועלים על אתר שלך, והם איכשהו משתמשים, אבל אתה רוצה לדעת ברמת לקוח מה המצב. ההיררכיה היא, תן לי לעזור כרגע, רומי, המודל הוא חברות סאס כרגע B2B, ובעצם אנחנו עושים מוניטורינג על הלקוחות של הכוח שלנו, רואים מה הם עושים באפליקציה שלו, מה הפעילות שהם עושים, נוספים נתונים, ומזה אנחנו יודעים להסיק מה מצב הלקוח. ההיררכיה זה אקאונטים ויוזר. אז רגע. עושה גבוהה גם שלי, בסדר. אני רגיל. עכשיו זה לא עושה. עכשיו זה גם רואה? מה נעשה לבית פשוט? מה, יש לך בר רגיל? נעשה לבית, פשוט תעביר אותו פשוט. לא, אחבר שלא עובד. כן. כן, כן. כן. אז יש מדד בריאות שאפשר לחלק את הלקוחות לסגמנטים, למשל לקוחות גדולים, קטנים, לקוחות שנכנסים, ולראות סיכום של כולם, גם מדד הבריאות שלהם, גם מה האחוז של לקוחות אדומים, ירוקים, כמה לקוחות יש, מה המצב שלהם לפני זמן. נותן איזשהו overview על המערכת, לראות מה כל הלקוחות, ולא משנה כמה יש. אפשר לראות, למשל, שימוש, אמרתי, לומדים שימוש במודול, לראות איך אנשים משתמשים במודול הזה על פני הזמן. וניתן לעשות המון חלוקה של חברות. וגם אפשר, למשל מכניסים פיצ'ר חדש. אז רוצים לראות האם הלקוחות שמו לב לפיצ'ר, האם הם שמו לב לאיזשהו מרקטינג מייל ששלחנו להם, ואיך הם משתמשים. זה דוג פודינג שאנחנו עושים אצלנו, הכנסנו איזשהו פיצ'ר חדש, מדדנו אותו מכל מיני בחינות, יצר איזושהי הגדרה, מי השתמש בה, מי צרח אותה וכו', ורואים לאט לאט את העלייה בשימוש. ואז אפשר לראות, למשל, מדדתי כמה חלקים, איזשהו חלק כולם שמו לב והגדירו, ואיזשהו חלק אחר אף אחד לא שם לב, ואז אפשר לדבר איתם, אפשר על זה לעשות drill down ולראות מי הלקוחות, וכך אפשר לראות גם בת מעל וגם לצלול ולהבין בעצם מה קורה במה. אז קצת על דוטנגו, קיימת כ-5 שנים, מונה כ-50 איש, כמחצית מהם פיתוח בארץ, ושם בקליפורניה, 120 לקוחות, יש כ-70 מיליון אירועים ביום, כ-1.5 מיליארד מסמכים, זאת מידע שמודקסות באלסטיק סרץ, זה האינדקס שלנו, שממנו אחר כך מציגים הכל, וכל השרתים שלנו נמצאים באמזון, אין שום דבר אופרמיס. עכשיו אני אסביר קצת על הארכיטקטורה. כולם בארכיטקט. אז כמו שיאקי אמר, ההיררכיה שלנו זה סרוויס, מושגים. סרוויס זה לקוח של דוטנגו, כי אנחנו מדברים על software as a service, אז סרוויס זה לקוח, למשל זנדסק, שמספק איזשהו שירות באונליין. ואקאונט זה לקוח של הלקוח שלנו. ומה שהפיסת מידע שנשלחת, שמתחילה את כל הפלואו של המידע, זה נקראת SDR, Service Data Record, אומרת באופן כללי שאיזשהו משתמש עשה איזושהי פעילות באיזשהו מודול ועוד איזשהו מידע. המידע הנוסף לכל מערכת הוא שונה, אבל באופן כללי, אפילו מזה שאיזשהו משתמש עשה פעילות באיזשהו מודול, אפשר להפיק דפוסי שימוש, אפשר להבין איפה עושים יותר שימוש, נכון? עכשיו, הדרך שבה המידע זורם אלינו, כמובן בצורה מאוד מאוד מפושט. הלקוח זה, האינטגרציה שלנו יכולה להיות גם פרונט-אנד וגם בק-אנד. פרונט-אנד זה כמו גוגל אנליטיקס, מישהו נכנס למערכת של הלקוח שלנו, מערכת רביט, ונשלחת הודעה אלינו שהוא כרגע ביצע איזושהי פעולה. זה מגיע דרך כלל בנסיבות גייטווי, שאורז, מסנן ועושה כל מיני דברים, ובסוף אורז את זה ב-S3,
בעצם כמו לוק, אבל הוא רואה איזשהו אובייקט שנותן את המידע. וזה גם מדווח למערכת, גם ה-batch וגם ה-real-time שצריך לעשות עם זה עכשיו. רובי, יש לי שאלה? כן. כל הדברים האלה הם סרוויסים של אמזון שאתם משתמשים בהם, או שזה כאילו שרתים שלכם שאתם שמתם? זאת אומרת, גם ה-load balancer, גם ה-gateway instances? ה-load balancer זה שלנו. gateway זה שרתי מסיתור שעליהם יש איזשהו gateway. אפליקציה שלכם, כאילו לא סרוויסים של אמזון, זאת הכוונה. ה-load balancer של אמזון, ה-gateway זה אפליקציה שלנו. זהו, בדיוק. ו-S3 זה... סבבה, כן. אבל גם ה-gateway, הארכיטקטורה הפנימית שלו משתמשת באלמנטים של אמזון, כמו קינזיס ו... אנליטיקה שלהם. אנחנו מנסים לשלם כמה שיותר בתשתיות הקיימות שלהם, אבל הם מתאימים את המצב. ולא משנה כשהמידע נכנס, הוא עובר איזשהו פלור. יש לו עיבוד שעתי, עיבוד יומי ועיבוד ריל טיים, שהוא מתוזמן בג'נקינס. ג'נקינס זה שעת קונטינוס אפליקיישן, שגם מריץ בילדים, מריץ כל מיני... ג'נקינס בתור אורקסטריישן. נשמע לרזות. באמת? הוא בקוטי מורד. קרון מרכזי, זה הכל. נשמע יצירתי. אחר כך הוא מופיל את לואיג'י שלו, אני ארחיב בהמשך, שבעצם לואיג'י מטפל בתלויות של כל הדאטה פייפליין. הוא אומר, איזה תהליכים צריכים לרוץ, באיזה סדר, ואיך המידע זורם אחד לשני. העיבודים נעשים, העיבודים לפחות החדשים נעשים בספארק, שזו תשתית שמאפשרת לקחת איזשהו דאטה ולעשות, להריץ על העיבודים ויש מוכן רפות. כל המידע שלנו נשמר ב-S3, כאשר איך נראה שכל השלבים במעבר המידע נשמרים באיזשהו נתיבים מיוחדים ב-S3. ובסוף, כשכל העיבוד הזה מסתיים, מנדקסים ל-Elasticsearch, ש-Elasticsearch זה... כאילו, אני אסביר את זה. Elasticsearch זה בעצם מנוע חיפוש דיסטריבוטיבי שמאפשר אחר כך לשלוף מאוד בקלות לפי כל מיני חתכים ובעצם להציג את הדשבורדים, את כל הגרפים שראים וכל זה. טוב, איך המידע הזה, איזה שלבים הוא עובר? אז קודם כל נכנס ה-Raw Data, זה ה-SDR, כמו שאמרנו, הפעילות שנמצא. נעשה פעילות של להעיף חשבונות ישנים, אם יש שם לקוחות, לא הפסיקו להשתמש, זאת אומרת, לקוחות של לקוחות שלנו, אקאונטים, הפסיקו להשתמש במוצר, אז לא מעניין להמשיך לעבד אותם. אוספים אגרגציה של הפעולות, כמה כל משתמש עשה הפעולות באיזה מודול. זה חלק שלנו שכרגע בהדור, כנראה שנעבור אותו גם מסחר. ואחר כך מבצעים על זה עוד כל מיני דברים, כמו מטריקות ומדד בריאות. בסוף מייצרים alerts, זה כמו notifications, כמו פייסבוק, ואומרים, אוקיי, הלקוח הזה עכשיו, הבריאות שלו הידרדרה, הוא הפסיק להשתמש במוצר, אז דבר איתו, כי... יכול להיות שהוא הולך לעזור. או להפך, הלקוח הזה חזר להשתמש טוב, אז לא צריך לדבר. וכל המידע הזה, כאמור, הוא מונדקס ל-Elasticsearch. עד לפה השאלות? אז... יש שם. כשאמרת הדופ, התכוונת למטרידיוס. כן. ה-Raw Data זה תמיד מגיע מהשימוש במערכות ווב של הלקוח, או שזה עוד מערכות ש... זה לא חייב להיות מערכת ווב, יכול... הגייטוו בווב יכול לדווח בעצם כל מערכת. כל מערכת שיודעת לדווח לאיזשהו אינפון. ובפורמט הזה של יוזר שביצע פעולה. נכון. המידע שלנו נשמר בצורה היררכית בתוך S3 בשביל לשקף את מודל זרימת המידע. אז מבנה התיקיות שלנו בעצם כבר לקוח, סביבה, תאריך, סוג המידע והשלב העיבוד שלו, כמו שראיתי קודם. ואז כל תהליך שמבצע עיבוד, למשל קורה מתיקי אחת, מבצע איזשהו עיבוד שלו ומעביר את המידע לתיקי הבא. כל המידע הוא immutable, זאת אומרת לא כותבים לאותה תיקייה, אז
מסכימה לו, ואז אפשר לחזור על העיבוד. והפורמט של הקבצים זה... זה ג'ייסון, כל שורה זה, זה ג'ייסון שהוא מפה של אוטובייקט שלו. יש כאלה שעובדים עם CSV ויש כאלה שקוראים את זה בטוח, אבל אצלנו ככה קל להרחיב את הפורמט, וזה מפה ישירות לקלאסים שלנו. עכשיו כל הטרנספורמציות האלה, חוץ ממה שבמטרידוס, אנחנו עושים בספאר. אני לא אסביר את, את הארכיטקטורה של הספארק, שאני אסביר פעם שעברה, אלא אסביר את העיקרון. הספארק מבוסס על עיקרון שנקרא RDD, זה Resilient Distributed Dataset. זה בעצם אומר, מסתכלים על המידע בצורה אבסטרקטית. יש איזשהו דאטאסט שלא צריך לדעת איפה הוא נמצא, הוא מבוזר על פני קבוצת שרתים, ו... הוא תמיד עם יוטבל, אי אפשר לשנות את המידע כשהוא שם. הדרך היחידה שאפשר ליצור את המידע הזה היא לטעון אותו מאיזשהו דיסק, ואחר כך, אחרי שטענים מדיסק, מגדירים סדרה של טרנספורמציות. סדרה של פונקציות, של פרמוטציות, שאומרים, אוקיי, המידע הזה עכשיו הופך לאיזשהו מידע חדש. ואני כבר אדגים איך נראה הקוד של הטרנספורמציה. עכשיו, טרנספורמציה זה בעצם פונקציה, זה אובייקט של פונקציה שאפשר לבנות אותו ולבדוק אותו, וכדאי לבדוק אותו בנפרד מזרמת המידע. פונקציה שבסך הכל צריכה לדעת לקבל מידע X שנכנס ומידע Y שיצא. ככה נראה קוד, עוד לא אגיד שלא דוגמאות קוד מצגת. אז אנחנו בג'אווה, יש כאלה שעושים בסקאלה או בפייתון, זה ירד דומה. קוראים, spark context זה ההנדל בעצם spark, קוראים קובץ טקסט, קראתי קובץ טקסט פייל, אז הוא ייתן לי רשימה של כל השורות בו, ועליו מריצים אמת. עכשיו, ה-input rows הזה, כמו immutable, הוא לא ישתנה, אמרתי עליו input rows map ואיזושהי פונקציה, וצריך פה הפונקציה שממירה פשוט מה-json לאובייקט שלי. ואז קיבלתי אובייקט חדש שהוא דוקימנט, שהוא סט של האובייקטים שאני עובד איתם. ואז על האובייקטים האלה אני יכול, למשל, אם יש לי אקאונט, אמרנו שיש כל מיני שלבים, אני יכול להוסיף עכשיו מדד בריאות לאקאונט. אז אני קורא עוד פעם מפ עם פונקציה של אוגומנט דוקימנט ו-הלף, ופונקציה כמובן לא יודעת לחשב הלף בעצמה לדוקימנט, אז יש לו איזשהו מטה-דאטה, ו... בשלב הזה אני לא צריך לדעת איפה מידע נמצא, כמה מידע יש לי, כמה נודים יש לי, אני עושה אבסטרקציה פה ואני מקבל שוב אובייקט של RDD שהוא הדוקימנט שלי יחד עם המידע החדש שצריך. עכשיו, מה שמאוד מבדיל את ספארק מהדוק, שבשלב הזה אני לא חייב לכתוב כבר לדיסק, לא חייב להחזיר את המידע לדיסק, אלא אני יכול לבצע עוד טרנספורמציות עליו. אחרי שביצעתי את כל הטרנספורמציות שאני רוצה, אני שוב עושה את הפעולה הפוכה, מחזיר את זה לטקסט וכותב את זה לכל מיני. עכשיו, טרנספורמציה יכולה להיות מאותו אובייקט לאותו סוג אובייקט. למשל, אם אני מוסיף help, אז לקחתי count, זה מידע על רוח, ויש לו כל מיני שדות, הוספתי לו עוד שדה של בריאות שאומר מה המצב. מצד שני, אני יכול לעשות פונקציה שאומרת flat map, שזה מפיינט, יותר מאשר מפרדוס. בהינתן אובייקט, תן לי רשימה של אובייקטים אחרים. אז למשל, alerts, אם יש איזשהו אובייקט שאני כבר יודע מה ההלת שלו, עכשיו אני יכול להגיד, אוקיי, בהינתן הסטטוס של האובייקט בשלב הזה של העיבוד, וההלת שחשבתי כרגע, מה alerts שאני רוצה להפיק? ואז החתימה נראית ככה, אם שם החזרתי אותו אובייקט, אז פה אני אחזיר איתו. שיכול להיות גם אפס. שיכול להיות אפס או יותר. גם, כן. פונקציות של טרנספורמציה, בהרבה דוגמאות תראו אותם אינליין, שעושים... אל תעשו אינליין. מי שכבר מתעשה בספארק, אז... כי
כי אי אפשר לבדוק את זה. עובדים את ג'אווה? מה? סקאלה? אנחנו עובדים את ג'אווה. לא, רציתי לשאול למה ג'אווה ספציפית. אז אנחנו עובדים עם ג'אווה כי יש לנו המון קוד. קוד ישן של ג'אווה? כן. כאילו שאני אומר לך. עושה סקייפ פשוט. לא. סקייפ יצא לי רוצה. אז יש לנו המון קוד קודם שהוא בג'אווה, כל האובייקטים שלנו. כפי שאמרתי, מופיעים ישירות מהג'ייסון, כולם בג'אווה. ולא מצאנו סיבה, יש יתרון לעבור לסקאלה, לפייתון ששווה את שכתוב וכל השכבות. כאילו טכנית אפשר להשתמש, כן? נכון. יבואו לסקאלה בלי לעשות את השכתוב הזה. נכון, את זה החלטנו לעשות, אמרנו שחלק מה... כי יש גם עקומת למידה, אמרנו שאובייקטים חדשים מותר למפתחים לכתוב בסקאלה, עדיין לא הצלנו, אבל אנחנו לא פוסלים את זה כי סקאלה וג'אווה מתחיים ביחד. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד על זה, למשל, המערכת שלנו חיה וקיימת, והיה מימוש קודם, למשל, שכל התהליכים האלה בהדופ, או בפרוססור, זו תשתית שלנו, ולמשל, חישוב הלף זה לא משהו שנוצר כשעברנו לספר, זה גם היה קיים קודם, והדרך הזאת אפשר לנו מאוד בקלות להפריד בין העברת הלוגיקה והבדיקה שלה, וחייבים לבדוק פה שהעברת מחושב נכון, לבין התשתית שמאפשרת את החישוב המובזר. ובצוות גדול זה יכול להיות בכלל אנשים שונים, מישהו אחראי על ספארק, לחבר את כל החלקי לגו האלה ביחד, ומישהו שבונה את הפונקציה שאומר אובייקט A, פלוס איזשהו מטדאטה הופך ל-B. תוך כדי הטרנספורמציות, יכול להיות שהפונקציות והטרנספורמציה בעצם יכולות לפנות לסרוויסים חיצוניים, לדאטה סורסים חיצוניים, דאטאבייסים, לא יודע מה. כן. ואז איך מתמודדים? זאת אומרת, נגיד, עם הרבה פניות, זאת אומרת, טוב, איך? אוקיי, מבין את השאלה. אז קודם כל, אם הפונקציה צריכה לפנות לדאטאבייס בשביל לטעון איזשהו סטייט, איזשהו מטה-דאטה, אז אם זה מטה דאטה משותף, למשל לכל האקאונטים, יש לנו הלף מטה דאטה שהצגתי פה, שהוא הגדרות ההלף איך לחשב בריאות לאותו לקוח. אנחנו טוענים את זה בהתחלה, ומשדרים לכל הוורקים איזשהו עותק אימיוטבל של הדבר הזה. לא כל וורקר צריך להגיש. עכשיו גם העיקרון של הפונקציות האלה שהן לא אמורות לגשת למשהו בחוץ, הן יכולות, אבל אם אתה עושה את זה, כנראה שתכננת את זה לא נכון. בסדר, יש מימושים שחשבונים. הבעיה שאם אתה נותן לפונקציה לגשת לדאטאבייס והיא תשנה אותו, אז זה כבר לא אידיפוטנטי. יכול להיות שתרוץ כמה פעמים, ואז תשנה כמה פעמים אותו דבר בחוץ. אני אתן לך דוגמה, למשל יש לך סרוויס שמחשב סנטימנט של טקסט. אז אתה אפילו סרוויס קיצוני לא יודע שמחשב בווב, אז אתה צריך עכשיו תחיל לעשות מלא קריאות. כן, אם זה סרוויס ש... אז אין לך ברירה. אם הסרוויס הזה הוא גם כזה כמו פונקציה הזאת, זאת אומרת, לא משנה אם תיגש לה פעם אחת אומר, הוא תמיד יחזיר לך אותו output, לא אותו input, אז כן, זה יכול. זה פונקציה של ג'אווה לכל דבר, וזה יכול לגשת לכל דבר שם. אולי להוסיף משהו קטן, הרעיון גם מטנגו, הרעיון הוא שדובר בתכנות פונקציונלית. למעט, מעט הדאטה שגם אותו, באופן עקרוני, טוב לאסוף מראש, כאינפוט לפונקציה, כל התוכן של הפונקציה מבוסס על העקרונות של התכנות הפונקציונלית, ואין שימוש בסטייט שנשמר בחוץ. אאוטפוט הוא פשוט פונקציה במובן המתמטי של אוסף האינפוטים. יש לזה המון יתרונות. אם אתה רוצה לטעון איזשהו סטייט גלובלי, מה שאנחנו קוראים לו מטה דאטה, טוב לעשות את זה מראש כחלק מהאינפוטים של הפונקציה. שוב,
תשפוך אותו לאיזשהו קובץ, הוא יהיה אינפוט של הפונקציה, ואז תשתמש בו כאינפוט נוסף לפונקציה. ולא תוך כדי החישוב, תבוא ותיקח סטייט מאיזשהו מקום אחר, ותאבד את כל היתרונות של החישוב הפונקציונלי של הפונקציה. אז כמה דברים שדיברנו עליהם הרגע על פונקציות טרנספורמציה. יבדקו אותם ביוני טסטים, בנפרד, מספר. הן צריכות להיות סרליזבל, כי בעצם לא המידע נשלח אל הפונקציה, אלא הפונקציה נשלחת אל המידע. עוד כמה נודים שתרצו, כל אחד קיבל צ'אנק של המידע, והפונקציה, קלאס ג'אווה עצמו נארז ונשלח לרוקלט. הפונקציות צריכות להיות אידיפוטנטיות, כי ספארק בעצם כשמגדירים את פונקציית הטרנספורמציה, ברגע שקוראים להם, הם לא עושות שום דבר, הם מרכיבות שרשרת של... מה? מרכיבות בעצם מה השרשרת הפעולות שצריך בשביל להפוך את האינפוט לה. ואז... ספארק יכול באיזשהו שלב להכריז שנגמר לו הזיכרון והוא זורק חלק מהמידע על הדיסק ואחר כך הוא יחשב מחדש החל מאיזשהו שלב ויקרא לפונקציה כמה פעמים. יכול ללנוד לעשות חלק מהפעולות ואז לקרוס וזה יעבור ללנוד אחר, אז אי אפשר להניח שום דבר על איפה או כמה פעמים הפונקציה תבצע. ואמור, מותר למסור ה-Utable Metadata, הוא צריך. אוקיי, עכשיו כל הפונקציות האלה בסוף מתוזמנות באיזשהו תהליך זרימת מידע. שואת המנהל לואיג'י, וכמו שאמרתי, אתם בונים את המשימות והוא מטפל בחיבור ביניהם בצנרת. אז לא. למה בכלל צריך workflowing? יש לכם דאטה פייפ, למה צריך? אז אם יש לכם משימה אחת שמטפלת ב... כוח אחד, אז לא צריך אז מרצים ביש. אבל אם יש המון משימות והמון לקוחות, ויש ביניהם תלויות, שהתלות יכולה להיות שרשרת ויכולה להיות תלות של, הרבה להרבה, כל טאסק בעצם דורש מידע מכמה מקורות, ודורש שאיזשהם טאסקים יסתיימו בהצלחה. אם אתם רוצים כשהפייפלן נכשל, להמשיך אותו מאותה נקודה, והפייפלן מתישהו יכשל, מאיזושהי סיבה. ויכול להיות פייפלן מאוד ארוך, יש כאלה פייפלן של כמה דקות, אבל יש כאלה של פייפלנים של כמה ימים. ויכול להיות שהוא הגיע כבר ל-90%, אז אתם לא רוצים להתחיל אותו מחדש, רק מאותה נקודה שבה הוא היה. אם אתם רוצים להפריד את כל העיבוד עבור כל סרוויס, עבור כל לקוח, ועבור כל תאריך, עבור כל איזושהי סדרת פרמטרים אחרת, אם אתם רוצים לראות מה קורה במערכת שלכם ולראות מה מצב משימות כרגע ומי עכשיו, מי מחכה, למה הוא מחכה, ואם אתם רוצים להתערב ידנית כשמשהו כזה קורה, אז אתם צריכים workflowing. עכשיו, לנו יש דאטה פייפליין ובדקנו כמה workflowing שונים, כמה אנשים שאלו אותי כבר על זה. הרוקפו אינג'ן לואיג'י נבחר לפני שהייתי בחברה, אז אני הלכתי וקראתי את כל המסמכולוגיה שכתבו כשפתחו, ולא אכנס לזה לעומק, אבל בעיקרון נבחנו בערך כל הרוקפו אינג'ן שיש. העיקריים זה אסקבן ואוזי, שהם בעיקר להדו, ולנו יש עיבודים שהם לא רק להדו, כמו למשל עיבוד של אינדקסינג אלסטיק סרץ' ושליחת מיילים ועוד. עוד כל מיני שלבים בדאטה פייפליין. בדקנו שירותים של אמזון, אז יש להם סיפר וורקפלו סרוויס שהוא מאוד כללי, הוא פשוט יודע לתזמן דברים אחד אחרי השני, ויש דאטה פייפליין שהוא אם כל הדברים במערכת מסתמכים על קומפוננטים של אמזון, הוא יודע לחבר אותם ביחד, אבל אצלנו זה לא נכון. אמנם המידע שלנו נמצא הכל ב-S3, אבל יש לנו הרבה קוד שלנו שמטפל בדברים. ויש את לואיג'י שהוא מאוד קסטומייזבל, אפשר
להתאים אותו לצרכים שלנו, ואני מפרט עליו, וזאת הבחירה שלנו. כן. אני מבין שיש לכם סביבה שהיא מאוד... עם מספר גדול של תשתיות. אתם עכשיו שעושים וורקפלו שמדבר עם הרבה מאוד תשתיות שונות, לא דווקא הדוב, בגלל להגיד, לקחתם בוזי וכדומה. אתם מסתכלים על הסביבה כסביבה של הרבה מכונות איסיטו שאתם פשוט משתפים ביניהם את המשאבים. אני יותר מקבל לדברים כמו יער, מזוז, דברים כאלה שבעצם יש מחשבים שיכולים להיות בתפקיד האלסטיק סרץ' או יש מחשבים שיכולים להיות בתפקיד הלואיג'י ואיך הם חיים ביחד מבחינת הניצול המשאבים, שימוש במשאבים. אז השאלה היא איך אנחנו מחלקים את המשאבים בין כל השרתים שלנו. אז יש לנו כרגע מכונות יהודיות לכל תפקיד, יש מכונה של אלסטיק סרץ', יש מכונה של דאטאבייס, מכונה של ספארק. אבל זה לא קשור ל-workflow. workflow זה איזושהי אבסטרקציה מעל של אופן זרימת המידע. אומר, אוקיי, מתבצע התהליך הזה, אז איזשהו תהליך מתבצע המכונה הזאת, ואיזשהו תהליך עושה דלגציה למכונה אחרת או לקלאסטר אחר. אבל מעניין אותי בסוף, בסוף כל המידע עובר בין תיקיות של S3. ומעניין אותי באיזה שלבים המידע נמצא. כשהוא זרם, ולפי השני שבו הוא נמצא, אני אדע איזה תיקיות כבר ב-S3 התמנו. כאשר השלב האחרון הוא האינפוס לאסטיק. אז מה זה לואיג'י? לואיג'י הוא כמו מייקפייל. מייקפייל זה הוראות איך לבנות קוד. כתבתם קוד, עכשיו יש בו המון מודולים ותלויות, וצריך להפוך את כל זה לבינארי. אז כמו מייקפייל, אבל כתוב בפייתון, והוא לא בשביל לבנות קוד, אלא בשביל באתר. התלויות בין התהליכים מנוהלות לא בקבצי הגדרות, קבצי XML'ים אלומים, אלא ישירות בקוד, איזושהי פונקציה מגדירה, אז אני רוצה לחכות לאוטפוט של הפונקציה האחרת. כבר נראה דוגמאות. הוא גם כללי, הוא לא ספציפי להדופ או לכל תשתית אחרת, וגם קל מאוד להרחיב אותו. אפשר לומר, יש עוד קלאסים שהם מטפלים באיזשהם תשתיות. מי שהטמיע את זה אצלנו, הרחיב קלאס, נוסיף תמיכה ל-MySQL. אפשר לראות את המצב הנוכחי של הצ'יין, המצב של הטסקים, כבר נראה גם סקרינשוט, בעצם מה קורה לי בפייפליין, וגם אם יש ממשק ב-Command Line, שמאפשר להריץ את הטסק עצמו מחוץ למערכת לואיג'י. אני פיתחתי איזשהו טסק, עכשיו אני רוצה להריץ אותו בדיוק כמו שהוא ירוץ ב-workflow, אבל אצלי מקומי, אז יש לי קומן להם. שמעת שהתלויות מקודדות ישירות בקוד, זה ברמה של callbackים, או כאילו... אני כבר בשקף הבא, אני רואה, יש אובייקט שאתה ממש, שצריך למש פונקציה requires, ואם זה יראה לך רשימה של מרוויץ. זה עדיין לא עולה לשאלה. אוקיי, מה השאלה? אז זה ברמה של קולבקים, כאילו אני מגדיר לו פונקציה כלשהי שאני מחכה לה, וברגע שכאילו מישהו מנסה להביא לי דיפנדנסי, אז הוא מריץ מול מה שהוא הביא לי כל מיני פונקציות ומחליט לאן זה שייך, או דוחה את זה, או מקבל את זה, או שם את זה בכמה מקומות. השאלה האם אני יכול לשחק עם זה בצורה פרואיד הרלוטינו, שזה בעצם היה סוג של properties file פשוט נקודה דיפה. כל טאסק בעצם יורש מאיזשהו קלאס וצריך לממש פונקציה של input output depends ותרד, וכשמישהו מגיע לפונקציה depends שלך, אז צריכה להחזיר את מערך של הרפרנסים לקלאסים שאתה רוצה שיסתיימו, שהעיבוד שלהם יסתיים. כן, זה לא callback חופשי לחלוטין, כאילו במקום, אתה אומר מערך של הקלאסים, אני לא יכול להחזיר מערך של... מערך של הקלאסים עם פרמטרים. זה העיקר שמזכיר סקונס, שאתה למעשה בונה את הגרף, סקונס זה סופטוור קונסטרקטיבי. סקונס אני לא מכיר, אבל כן, זה בונה את הגרף. כלומר, אתה באופן דקלרטיבי בונה את הגרף, כאילו הפונקציה של ה-requires, או depends,
מצהירה למעשה על השתות שאתה דורש שיכנסו אליך לפני שאתה הולך לרוץ. אחרי שבנית את כל הגרף, אתה זורק את הדבר הזה איזשהו אקסקיושן אנג'ן ומטפל בהכל. אתה זורק לו קוד של כל הטאסקים שלך והוא קורא להם כשהוא רוצה, אני לא בטוח שזה בהתחלה או... אם הוא צריך זה גרף הפוך, כאילו מתחיל מפה ואז הולך אחורה. יש לי, יש לי, יש לי, סבבה, אני יכול להתחיל למנות הריץ. עכשיו, זה יכול להיות סדרה של פעולות, למשל עם אותם פרמטרים, עכשיו יש לי פייפליין ש-A תמיד רץ A ואז B ואז C, וזה יכול להיות גם פרמטרים שונים. למשל, אני רוצה שהטאסק שרץ היום תלוי בכך שהטאסק של אתמול סיים. אז אני תלוי בעצמי עם הפרמטר של די פחות אחד. לא מומלץ להתפרע פה ולעשות משהו שכל פעם יחזיר משהו אחר, כי אני לא בטוח. זהו, לא מתקיים, כי יש לך גרף מורכב כזה, שאותו קודקוד, אותה נקודה בפייפליין, מהווה אינפוט ביותר מנקודה אחרת. צריך ללמוד את זה ממש כגרף, זה לא... כן. זה לא דאגר, כאילו זה... לא, זה כן דאגר, אבל זה לא עץ, מה נגיד ככה. זה ממש תלוי איך... כן. כן, תלוי איך הדאטה שלך זורם, באמת כמו שלא יהיו מרגלים, כי זה לא יסתם, ברור. זה דאג. כן. אתה צריך לוודא, אם אתה עושה שם שטויות זה יתנהג מוזר. אתה צריך לוודא שהזרימה היא נכונה. אבל מאוד נוח, ברור לך, אתה נכנס לטאסק ורשום לך, בוא. פה, דוגמה לטאסק זה מספוטיפיי. אז הגדרנו למשל בטאסק את האוטפוט. אז output זה אובייקט מסוג HTFS, ואומר לו output של הטאסק הזה זה איזשהו כתיב. Requires, הוא מחזיר string, שזה פשוט קלאס של טאסק שהיה צריך לרוץ לפני. ואז קוד אומר... זה קלאס או אינסטנס? זאת אומרת, בפייפליין בדרך כלל התלות היא על דאטה, היא ממש על אקסקיושן ספציפי, על איזשהו דאטה סט שעבר פה איזשהו פרוססים, לא? לא, אבל זה נותן את הקלאס בפרמטר, זה לא נותן את ה... אני רוצה אינסטנס חדש של סטרימס. זו שאלה מאיפה הוא, למה הוא מתחבר, כאילו, צריך לרוץ על הבט שלו. כן, אבל כשאתה יוצר אינסטנס, הוא לא מריץ. הוא מריץ רק כשקוראים לפונקציה run. הוא יוצר אינסטנס, שהאינסטנס הזה הוא מכיל את הקלאס, הוא יודע איזה קלאס זה, ומה הפרמטר. עוד פעם, האובייקט סטרימס הזה שאתה מייצר ומחזיר במתואר requires זה ממש, זה ממש אינסטנס, לא? כן, זה טאסק. אם הוא יגיע למסקנה שהוא צריך להריץ אותו, הוא לא יריץ את האובייקט הזה. הוא יריץ טאסק מהסוג הזה. הוא יריץ טאסק מהסוג הזה. אוקיי, ומאיפה הוא יביא את הפרמטרים כדי לקנות את הטאסק הזה? אין לו פרמטרים. טאסק זה פרמטרים. במקרה זה אותם פרמטרים, אבל יכלתי להעביר לו פה פרמטרים מסוימים, למשל, אם הסטייג' בפניך זה איזשהו סטייג' שגם כן מייצר קובץ, אז מן הסתם היית אומר אותה משהו כמו HDFS target או שבקרף אחר. אם האינפוט שלך הוא גם כן איזשהו קובץ שיושב ב-HDFS, אז הם יכול... פה לא הגדירו את האינפוט, פונקציה definition של אינפוט זה אופשנל, אבל אחד יגדיר פונקציית אינפוט, ואז כל ה... זה היה קורה את זה פה, ופה לדעתי זה האינפוט של האוטפוט של הקוד. אני רוצה להגיד זה ש... לא יודע, הסטייג' הזה של הטאסק הזה, לא יודע, הסטרים, זה מניח שבפייפליין להם מספיק מורכב, הוא יכול להופיע בכמה מקומות. אני רוצה להבין איך אתה, כאילו, אתה מן הסתם רוצה להגיד, אני תלוי באקסקיושן הספציפי הזה שלו, לא... כן. וזה שרץ לפניי טאסק של סטרים. אז עם אותם פרמטרים כמו שלך, אם יש לך פרמטר ליצה של סרוויס איי-די, של מספר לקוח, בתאריך, אז אני רוצה שהטאסק הקודם של סטרים עם אותו מספר הכוח ותאריך גם סטרים. עכשיו, מעבר ללוגיקה רגילה שאני יכול לממש, יש גם predefined tasks שפונים להדופ, ספארק, אלסטיק סרצ' חי והמון תשתיות ואפשר בקלות לבנות כאלה. זה למי שממש את הלוגיקה עצמה בתוך ריצ'י. כמו שאמרתי, הטאסקים מקבלים גם פרמטרים, אז למשל, אם אני רוצה לעשות אגרגציה לאיזשהו תאריך, אז אני מעביר, שזה פה בכל מיני תאריך, ואז כשאני רץ, מקבל בחזרה פילד עם פרמטרים.
וככה נראית הרצאה בקומנדליין, שזה מחוץ לנפשית של הוויג'ן, אני מוריד אצלי, אני רואה את כל הארפות, אני רואה מה הוא בודק, הוא אומר לי, אני חיכיתי את התלות הזאת, התלות הזאת עוד לא הסתיימה, היא הסתיימה, עכשיו אני מוריד את זה, איפה אני רואה את זה? אם יש לו טאסק, נגיד, אקטיבציה של החדות, או אכפתיות, איך הוא יתמודד את זה? הוא יפעיל את זה על הקלאסטר? כן. הוא רץ צריכה מקומית? כן, הוא יפעיל את זה על הקלאסטר ויחכה שהוא יסיים, ואז אתה עושה את זה. כמה רוטס פלורס אפשר להריץ? כמה מה? כמה רוטס פלורס אתם מריצים? כמה רוטס פלורס אינסטנסס? אז קודם אני אחזור לשאלה הקודמת. השאלה הקודמת הייתה אם מריצים את העיבוד על תשתית אחרת, כמו הדופ או ספארק, אז מה קורה ללויג'י? אז במקרה הזה הוא שולח את הג'וב לתשתית אחרת ומחכה בעצם הוא מחכה או שנעול או שזה פולינג, הוא מחכה באיזושהי צורה ומסיים רק כשהאיגוד ההוא מסיים או נכשל אם הוא נכשל כדי שהאיגוד לא יקשה. והשאלה השנייה זה כמה איגודים יש לנו? אז... פיילים כרגע תגיד, יש לך בכל רגע, יש לך מספר workflow'ים שהם עוד לא מסתיימים. זה תלוי בעיקר בכמה ווקרים של לואיג'י יש. אני שואל אתכם כמה יש לכם. אני אגיד לך. יש לכם מיליון, 100 מיליון, כמה, מיליארד? לא. אז אני צריך לשאול שאתה שם את... מה, ווקרים? עשרות. כמה אינסטנסים של workflow אינסטנסים, כלומר, האינסטנסים של workflow, לא workflow. יש לנו כיום. משהו כמו 5 או 6 ווקרים כשאתה מגדיר ללואיג'י את הפרמטר של כמה פרללי, כמה טסקים הוא יכול להריץ בכל רגע נתון. אנחנו עושים היום על פר מכונה, זה תלוי במכונה באינסטנס באמזון. אנחנו מריצים היום 8 לדעתי, כמה? 8 אינסטנסים, אז בעת ובעונה אחת יכולים לרוץ 8 ג'ובים על מכונה כזאת. זה כולל ג'ובים שבעצם עשו דלגציה לקלאסטר של הדוק או לקלאסטר של ספארק. הם רק מחכים, לא עושים הרבה באמת, הם רק 8 פר מכונה בכל רגע נתון ולא לנעול, משהו כמו 50 שלבים בוורקפלואו יכולים לרוץ. תכף תראה את של הוורקפלואו ותבין... אז נגיד מתוך 70 מיליון איבנטים שיש לכם כל יום חלקי 50 טסקים בכל workflow? לא, אז רגע, אני אסביר. יש לנו לקוחות, אמרתי מעל 120 לקוחות, ויש לכולם עיבוד יומי. זאת אומרת, כ-120 עיבודים יומיים, כל אחד רץ 200 זונותים, וכל האירועים, לא משנה כמה מיליונים הגיעו, הם מטופלים עבור אותו סרוויס, עבור אותו לקוח. זאת אומרת, נכנס workflow שהוא לא לפי הגודל של המידע, אלא לכל לקוח שלנו, רץ workflow ועושה כל שלבי העיבוד. ואז כמות ה... 100 אינסטנסים, אני מבין. אבל זה הלואיג'י workflow, האם הוא יכול להתמודד עם כמות גדולה של workflow'ים פעילים? עם מיליונים לא ניסינו? זה מה שאני שואל, מיליארדים, מיליונים, משהו כזה. זה עובד גם ב... כאילו זה ביג דאטה גם ב... הקשר של כמות ה-workflow instances, או שם זה כבר לא בגלל? זה מריץ batch process, זה כאילו, מנסה להבין פשוט. זה לא, נגיד, online processing של איבנטים, שיש איבנט שמגיע והוא מפעיל workflow. זה יותר בקטע של, כתבת לי איזושהי ספרייה כאילו משהו, ועכשיו, נגיד, פריודית, כל דקה, כל שתי דקות, כל משהו כזה, אתה מפעיל איזשהו workflow שמתחיל באמת, נגיד, סתם, 8 איבנטים עכשיו שמתחילים אחד אחרי השני. עכשיו זה לא סטייל סטורם שכאילו עכשיו עושה פרוססינג ודברים כאלה. זה לא workflow סטורם. זה workflow יוצא. כן, לא, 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 זה לא סטרים פרוססינג. זה יותר בכיוון של באמת ג'ובים. אוקיי, זה לא סטרים. הבנתי. אפילו לנו יש גם real time processing, אני לא מדבר עליו, אני מדבר על ה-batch processing. הזכרת קודם כאילו דוגמה של תהליך שיתקים אחוז ממנו שלם ואז נפל בסטייג' האחרון שלו. שאז לא יודע, או שמתערבים ידנית, או מנסים להריץ אותו עוד פעם. לואיג'י שומר איפשהו את הסטייט של האקסקיושן שלו, כן. הוא שומר עצמו סטייט של מה רץ, עד איזה הוא הגיע. כן, כן, עוד כמו שהוא אומר, יש פה עוד, עוד קוד מאחורה של התשתית. כבר אני אראה את הגרף.
ככה נראה הסטטוס של המשימות כרגע, וככה נראה הגרף, שזה אומר ירוק זה סיים, כחול זה רץ כרגע, צהוב זה מחכה, ויש פה גרף תלויות, ויכול להיות גרף תלויות יותר גדול, יותר מפורט, מפורט לא יותר. כן, הוא לכל טאסק שומר, אפשר לזוך בו על הדאטאבייס של MySQL, כמו תשנות שכבה שמתרגם את זה בטבלה שלנו, שומר לכל טאסק עבור כל פרמטר, מה המצב שלו, האם הוא רץ, מתי הוא התחיל, מתי הוא סיים, האם הוא לא סיים, הוא נכשל, ולפי זה נפלא גם. מעשית, איך אתה יכול, איך אתה בונה את הדבר הזה? איך אתה כן, אז השאלה הייתה איך אני מתזמן מחבר בין המשימות, אז כן, החיבור במשימות, כמו שראיתי קודם בקוד פייתון, אני מגדיר כל משימה וכל משימה, זה בעצם דאטה פלור, כל משימה, כשאני כותב פונקציה שצורכת איזשהו מידע, אני יודע שתצרוך output של פונקציה אחרת שייצרה את המידע הזה, אז אני כותב מפורש בקוד שאני ציפיתי לפונקציה היא שתסתיים, ואז אני יודע שיש את המידע. אתה עושה קומיט לאיזה... ואז אני כן, עושה קומיט, עושה דיפלוי לשרת של לואיג'י. עוד שאלה? טוב, אז סיימתי על לואיג'י, איך אנחנו... תגיד, אין איזה אופן סורס עכשיו שעושה גם קצת גוי של וורקפלואו, כאילו שזה לא ירד בקוד לואיג'י? שהוא מייצר אותו בקוד? כן, כאילו עוד פעם, בסופו של דבר נגיד כשה... ג'נרייטור כזה? ג'נרייטור עוד פעם, ממש קצת לפחות למפתחים, ליותר לדאטה אנליסט, לאנשים כאלה. יש לרד האט משהו שקורא לו ביזנס פרוסס מנג'ר, אבל הוא צרה. לא, הוא שואל הלואיג'י הספציפי. הספציפי. אני יודע שרצו לעשות של רד האט מהלואיג'י, אבל הם ויתרו על זה. אני יודע שאלה דומה. אני רק אומר ש... התחילה העדפנו, ולאור הניסיון, חד משמעית בעיניי, הצדיק את עצמו לבחור את לואיג'י על פני האלטרנטיבות, בגלל שהוא מבוסס על קוד, קוד בשפת סקריפט, בפייתון, ולא על קונפיגורציה, הופך את החיים לכל כך הרבה יותר פשוטים, אפשר לעשות מה שאתה רוצה, ובמרחב התמרון הגדול הזה באמת הצענו אותו לעשות דברים מאוד מגניבים. כל מה שאתה צריך להגדיר זה תלות במונחי פונקציה. לא, אתה לא צריך לשכנע אותי, אנחנו משתמשים עכשיו באוזי שאני שונא אותו. אבל גם שם אתה חושב גם וגם. הוספת התלויות אצלנו, לא, אני לא יודע אם עומדים להציג את זה, כל התלויות שאנחנו מוסיפים מבחינת קוד, זה סדר גודל של one line. תורת קוד אחת קטנה בכל תלות לוגית שלנו. כל כך פשוט. איתה, בסדר. אני אענה לשלב, הוספת תלויות היא קורית פעם בהרבה זמן, כי יש לנו איזשהו workflow שהמידע זורם בצורה ברורה. לגבי כלי UI, אנחנו צריכים יותר כלי שיראה לנו מה קורה ב-workflow שלנו, ויאפשר למשל להריץ מחדש. אז, טוב, אני רק אגיד שאנחנו מריצים קוד ג'אווה, אז במקום הלוגיקה בפייתון קוראים לקוד ג'אווה, עושים ג'אווה רק, מי שעובד בג'אווה שם. אנחנו נראה ג'נקינס שפשוט מתזמן את הלואיג'י, אומר עכשיו, אני רוצה פייפליין. ויש לנו קונטרולר שמאפשר לנו לתזמן את המשימות, לדחוף אותם ולראות מה קורה, שנקרא גיימבוי. וככה הוא נראה, יש לנו רשימת סרוויסים, וככה אנחנו יודעים איזה טאסקים רוצים. אז זה לגבי UI, לא היה בטח חשוב, יש לנו המון וורקפלואים לראות מה קורה איתם, לאפשר לו להריץ מחדש. עכשיו אני רוצה לבצע מחדש איזשהו עיבוד, לראות גרפים, אז למשל זאת השעה, אנחנו רוצים כל פעם בחצות של הלקוחות, אז זאת השעה שיש אחרי בלקוחות שזה הזמן שלהם, וזה ימים למשל, לאיזה יום יש לי מידע, אז פה זה מראה שליום הזה לא יהיה מידע נקודה, מבחינה. ואפשר להיכנס לרשימת לקוחות ולהגיד, אוקיי, אני רוצה עכשיו
תריץ מחדש איזשהו חלק מהפייפליין, ומה שזה יעשה זה יתחיל מאותה נקודה ויריץ עד הסוף. זהו, אני אסכם מה שסיפרתי. אז יש לנו סביבת מודע טיפוסית, שאני מניח שאנשים יזדהו איתה, למרות שהמידע של עצמו שונה. מגיעים מ-Raw Data ל-Insight, משתמשים בספארק בשביל הטרנספורמציה ובלואיג'י בשביל הסקיילג'ולינג, וספציפית אצלנו אנחנו לא משתמשים ביכולות של לואיג'י בפייפלן בשביל להריץ את הלוגיקה, אלא בג'אווה, כי כל הקוד מסוים בג'אווה, אבל לואיג'י מאוד טוב גם לתזמון. זהו. מתי אתה ממליץ להשתמש בהדרופ ומתי בספארק? בהדרופ יש מקרים שהמידע מאוד מאוד גדול ועובד לא ייכנס לזיכרון, אבל הספארק כבר מתמודד גם עם מקרים האלה, אז כרגע אין איזה מקרה שנשאר בהדרופ. יש חברות שמוצרים שהיו מבוססים על הדרופ, כמו הספארק משין לרנינג של אפאצ'י שעברו לספארק. הם מעבירים. כל הדרך עכשיו שום קוד חדש שלא נכתב לספארק, שלא נכנס ל... זאת אומרת, זה הדקן שלהם עכשיו. תודה רבה. תודה רבה לרומי. אני אתייחס רק לגבי איזה משהו קטן שעלה פה, כאילו לגבי בהתחלה, לגבי ספארק. הקטע של לפנות לסרוויסים מתוך פונקציות ודברים כאלה, בגדול שוב, זה לא איזשהו משהו טוטליטרי שאפשר להגיד, טוב, סבבה, לא פונים בכלל לסרוויסים מפונקציה. כי יצאנו לדוגמה אפילו מספר, כי אנחנו מריצים חלק מהדברים בפונקציות שזה המהות שלהם, שכאילו המהות שלהם נגיד לכתוב בצורה distributed, שנגיד for each partition, אז לרוץ עליו לדוגמה בעצם ולהכניס את כל הדברים בתוך הפרטישן לתוך איזשהו דאטאבייס, לתוך איזשהו משהו. אז כאילו זה אפשרי, זה לא איזה משהו אסור, פשוט מבחינה, כמו שאמר, תאורה, מתמטית, אם רוצים עכשיו לבוא להפריד את זה ל-workflow ולהעביר מטאסק לטאסק את כל הדאטה שלו, אז זה הרבה יותר כאילו טבעי להעביר את זה בתור פרמטרים עצמם, או בתור באמת כמו שהדוב היה עושה, כותב את זה לדיסק, קורא את זה לדיסק. פשוט אפשרי, זה best practice אפשר להגיד ככה אולי לעשות את זה, אבל יש הרבה מקרים שזה נדרש, ואז אפשר לעשות מנגנון של lazy load ודברים כאלה, כי הכל מדובר בסקופ של איזשהו נוד שזה רץ עליו. ואז ברגע שזה רץ על הנוד, אתה יודע שהפונקציה הזאת תופעל שם. אז זה JVM, JVM שעולה, אתה יכול לעלות פעם אחת את הדברים לתוך ה-JVM, ואני בכוונה אומר לא סטטי, אוקיי, זה חשוב כאילו הקטע הזה, ובאמת לעבוד עם הנתונים האלה ככה, ברגע שזה פעם אחת נטען לדוגמה מתוך איזשהו provider service, וגם לא לטחון את הסרוויס. בסדר, אז יש אפשרות. טוב. תודה רבה רבה רמי, ואנחנו נעשה עכשיו הפסקה של 10 דקות, אנחנו בעיכוב די קטן, ואנחנו נחזור להרצאה של משה. תודה רבה.